מטפחת אותך באהבה. ועכשיו גם במתנה, ארנק אור על קנייה מעל 249 שקלים. קרם קולור רד. Un uomo braccio la ragazza, dopo che aveva pianto. קרם קולור, צבע שיער מטפח עם תוציות צמחים. ולה, פרפקלי יו. אל תחמיצו את כל ההפקות הגדולות. המוסיקה, הרומנטיקה, שלא לדבר על הגיבורים הבלתי נשכחים. תנו עכשיו את קלטת הווידאו של אלאדין לפני שהיא תיעלם. בזמן האכילה מתחילה מתקפת חומציות על השיניים שלך. המתקפה מרככת את האמייל ועלולה לגרום לה ששת. לכן אחרי הארוחה מומלץ מסטיק אורביט ללא סוכר. מסטיק אורביט בולם את המתקפה, מחזק את האמייל ויכול אף למנוע הששת. מסטיק אורביט ללא סוכר, מאושר על ידי ההסתדרות לרפואת שיניים בישראל. את יודעת איך זה, בימים מסוימים אנחנו מעדיפות לא ללבוש את התחתונים הכי יפים. אבל כאן נכנסת טמפד ווינגס. היא דקה דקה וסופגת כמו גדולה. הכנסיים הנדבקות נצמדות לתחתון ומעניקות לך ביטחון. טמפד ווינגס, התחבושת ההיגיינית המעניקה לך ביטחון עצמי מהדקה הראשונה. ערב טוב. בשביל איזו תוכנית טלוויזיה לא הייתם יוצאים מהבית. חדשות, ספורט, תוכניות ילדים, או אפילו התוכנית שאתם צופים בה עכשיו. כן, כן. גם ב-95, מיצובישי משאירה את כולם מאחור. מיצובישי, יש בה הכל. עכשיו גם טלוויזיה, בכל רכב. 3, 2, 1, fire! ועכשיו, מי עדן מוגז, עדין. ללילי שלי, שלוש שכבות, ללילי שלי, לולי... היו לו שלוש שכבות, לא היה מעל לילי שלי. נייר טואלט לילי טריו, רך יותר, סופג יותר, מפנק הרבה יותר. אני הולכת עם הזמן, אני דורשת יעילות ואיכות. להגנת העיניים שלי, מסימני ההזדקנות, גיליתי את קרם ג'ל הגנה לעיניים של פלניטוד. חידוש ממעבדות לוריאל פריס, קרם ג'ל הגנה לעיניים במרקם מרענן של ג'ל עם ליפוזומים המחדירים מרכיבים פעילים לתוך האור. עם קרם ג'ל הגנה לעיניים, הקמטים מצטמצמים, הנפיחות יורדת והצללים הגאים מתבהרים. הגנה לעיניים פלניטוד של לוריאל פריס, מעכב את השפעות ההזדקנות. את שמדבר מהלב, סיפור אהבה סוחף, חזק ומרגש. אהבה של גבר לאישה. It's 1:00 in the morning. People are trying to have sex up here. אחד הסרטים הטובים של השנה. אנדי גרסיה, מג ריין, אהבה של גבר לאישה, מיום שישי בבתי הקולנוע. בקרוב תוכלו לבלות גם אתם באחת מהסוויטות היפות ביותר שראיתם עמכם. אחת מ-700 הסוויטות ההולכות ונבלות היום בפרויקט הנופש הגדול מסוגו במזרח התיכון. זה לא חלום, זה נבנה היום. קלאב הוטל אילת, בקרוב אצלכם. מערכות הייפיי סוני, זה כל השוני.
סלוקליר, תרסיס יעיל לניקוי והברקה של כל סוגי המשטחים. זכוכית חרסינה פורמייקה אמייל ועוד. סלוקליר עם שקית המילוי, גם חסכונית במחיר, גם שומרת על איכות הסביבה. סלוקליר, הברקה שלא נגמרת. מה הבעיה? כשחן נכנסה לחיינו, יצרנו עבורה באופן טבעי שמפו משלה, חן לתינוק. חן לתינוק, שמפו וסבון מעניקים לה ויטמינים השומרים על שערה ואורה עדין ואינם גורמים לה לדמוע. הריח הנפלא של חן לתינוק נשאר איתה ואיתי למשך שעות. תני גם את לתינוק שלך את חן לתינוק. חן לתינוק של פנינה רוזנבלום. Think about how you'll spend your life. 24.5 years sleeping. 3.1 years eating. 1.7 years at weddings. 3.2 years listening to boring lectures. Dung beetle. Which leaves 5.1 months for pure, unadulterated, mindless... Pepsi, הבחירה של הדור החדש. היא לא משתמשת בקליה, היא לא יודעת על קליה, וגם היא לא. אצלה, קליה בשימוש יומיומי. קליה היא התוספת הפעילה לאבקת הכניסה שלך, המגבירה את יעילותה ומסלקת את הכתמים העקשניים ביותר מכל סוג של בד, אחת ולתמיד. בלי לשפשף, בלי אקונומיקה, בלי להשרות. הוסיפי קליה לאבקת הכביסה ותשכחי מהכתמים. הצפון הצעיר של ים המלח, שים קצת מלח בחופשה, קפוץ לים של אהבה, שים קצת מלח בחופשה. טיולי מדבר, חופים וסנפלינג פארק מים, כפר נופש קארטינג. הצפון הצעיר של ים המלח, חופשה שלא מפסיקה לקרוץ, רק תגיד נמרח אותך בבוס. הצפון הצעיר של ים המלח. ארץ תיירות חדשה, 25 דקות מירושלים, צפון ים המלח. שים קצת מלח בחופשה. לעתים נדירות יש סרט שמדבר מהלב. סיפור אהבה סוחף, חזק ומרגש. אהבה של גבר לאישה. It's 1:00 in the morning. People are trying to have sex up here. אחד הסרטים הטובים של השנה. אנדי גרסיה, מג ריין, אהבה של גבר לאישה, מיום שישי בבתי הקולנוע. יש רגעים בחיים בהם הכל נראה אחרת. מייקל קיטון, ניקול קידמן, החיים שלי, סיפור על אהבה ותקוות חדשות, בקרוב בבתי הקולנוע. זה הזמן לצלצל לקרובים, מכרים וחברים בארץ ובחוץ לארץ ולאחל להם שנה טובה ומועדים לשמחה. הוא נעים למגע על הגוף, מפנק את האור בליטר, הוא מוסיף רענון דרך קבע, נכון מאוד, תענוג אמיתי, מקשר, הוא צעיר, הוא מוביל, הוא סוחר, מה אתה אומר? מעורר לחיים ושוטר, יש בו כיף וניחוש טבע, אם יותר ונחות מקשר, אוי השינה הטובה ביותר בעולם. מה, עסוקים, אה? נשבע לך, אין לי זמן לנשום. איך אצלך, פוקס? אצלי פיקס. אה, הלחץ הזה הורג אותי. לא, לא חיים זה. קשה, קשה, קשה. איך אצלך, פוקס? אצלי פיקס.
1-2 פיקס. למי שאין זמן למלא טוטו, אבל רוצה את הפרס הגדול. טופס טוטו קבוע, שרץ בשבילך כל שבוע. פיקס. כל בסדר, פוקס? פיקס! ועכשיו מבצע, שלח טופס פיקס בין 10 טורים לכל השנה, וקח כרטיס מנוי למשחקי הבית של נבחרת ישראל באליפות אירופה, חינם. שנים רבות על פני כדור הארץ. במחשבה קרה, פריג'ידר, מקררי איכות אמריקאים. אוקיי, פרסומת של קו הטבע, משהו סקסי. מפעל שניצלים בירוחם, קו יצור, קים בסינג'ר במקלחת, שוטפת טירה סטרי, קאט, שרון סטון, חלוק משי חוספני, סכין ביד, חותך את הטירס, דק, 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 דק. זום אין על סינדי קרופורד, כובע מצחייה בלבד. קו הטבע, מדליקה פירורי לחם, פירור פירור. ג'וליה רוברטס, קלאודיה שיפר ואונה גרוס, המורה של יספרות, לבושות בחוט דנטלי, אורזות. השניצל מוכן, מה שנשאר, תמונה של שניצל. קו הטבע, שניצל עם ירקות, טירס קרובית וטרד. אזהרה, מי שרואה טלוויזיה על קורסה של אמריקן קומפורט, עלו להפסיד את הסוף של הסרט. אמריקן קומפורט, רק קורסה או טלוויזיה, רק בריאות. לדרוש קטשופ אוסם שעומד על הראש. דורסל היא לא סוללה רגילה. בדיקות הוכיחו שסוללות רגילות יוצאות מכלל שימוש לאחר זמן קצר, בעוד שדורסל ממשיכה לעבוד, לעבוד ולעבוד עד פי שישה מכל סוללה רגילה. בפעם הבאה דורסל. דורסל עובדת יותר. ועכשיו מבצע, קנו דורסל וקבלו קלמר מתנה.